בעיר תל אביב שאנחנו כל כך אוהבים, בתקווה בבית חדש. אנה, בואו, אתם עומדים ממש צנועים שם, בואו לפה. רוצה להגיד לכם, קרן ג'נסיס זו קרן, אתם קודם כל חשוב שתכירו באמת, קרן ג'נסיס זו קרן שראתה אותנו כשהיינו סתם, היינו כמה חבר'ה והתחלנו לעשות דברים, הם ישר זיהו אותנו ותמכו בנו מרגע ראשון. אף אחד לא האמין לנו אז חוץ מהם שאנחנו נצליח, ובזכותם אנחנו פה, בזכות התמיכה שלהם והעזרה שלהם לאורך כל הדרך, ביחד עם קרנות נוספות שהצטרפו, וכמובן עיריית תל אביב בראשות אסף זמיר, בראשות מבחינתי אסף זמיר, שידע לתמוך בנו ולברך בכל חתונה וחתונה שעשינו בכיכרות העיר, ולחזק את הפעילות שלנו ולעזור לנו בכל דבר ודבר. אז אנחנו פה בזכותכם, מחלקים יין גם לחבר'ה, יש זה, אז אנה. ערב טוב, חג שמח, שומעים אותי? כן, כן. אני כמו יהודייה טובה, אתחיל ממכם. קודם כל, אף פעם לא הייתם סתם. הייתם מעניינים, מרתקים. אתם היום מרתקים, מעניינים. זה א', ב', אתם כאן בזכותכם, בזכותנו, בזכות כולנו. והעיקר שאני רוצה להגיד, אני מסרבת אפילו לשמוע מרחוק את האירוע סגירה, כי אנחנו כאן לכבוד חג השבועות. אז קודם כל חג שמח, חג שמח ולחיים. אני לא קרן ג'נסיס, שמי אנה. אני עובדת בקרן ג'נסיס ואני מייצגת כאן צוות שלם שכואב, שמח, מאושר, כועס, ביחד עם צוות פישקה כל השנים האלה. ואני עוד לפני שעתיים לא הייתי בטוחה שאצליח להגיע לערב, כי הייתה אמורה להיות כאן סאנה בריטרסקי, מנכ"לית קרן ג'נסיס, שבאמת ליוותה הקבוצה של יזמי פישקה, ליאנה, ריטה, אנדרי ועוד כמה חבר'ה, מהיום הראשון שבכלל התאספו אי שם בגגות תל אביב והחליטו אין דבר. כלומר, אם תרצו אין זו אגדה תרתי משמע. חג שבועות מסמל המון בשבילנו. כל מה שקורה כאן יש בו המון סמליות. קודם כל, השבועות זה חג סמלי. אולי חג הכי מיוחד והכי סמלי במסורת יהודית, במורשת יהודית. כי חג שבועות זה חג שבסופו של דבר מציין אירוע היחיד המשמעותי ביותר עבור העם היהודי. האירוע היחיד שבסופו של דבר קבע שהנה מהרגע הזה, מהיום הזה, מהאירוע הזה, אנחנו עם מיוחד. לטוב ולרע אגב. ואת המיוחד הזה לטוב ולרע משאיר אותנו ומלווה אותנו לאורך כל ההיסטוריה. יש הרבה עמים שבינתיים היו ולא אינם קיימים. יש הרבה עמים שהיו להם מדינות וכבר אינם. אבל רק האירוע הזה, האירוע שבו אנו מתחייבים להיות אנחנו, מסתם אוסף של שבטים, לעם, מציין בעצם את ההתחלה ואומץ שאולי מייחד אותנו ומייחד אותנו. זה סמלי גם כי חג השבועות זה החג הסמלי שאנחנו חוגגים עם פישקה דווקא 4 שנים ברציפות ולא מוכנים לוותר עליו, כי זה הלילה שלנו, לילה של כולכם. זה סמלי כי זה קורה בתל אביב. חבר'ה, אין עיר רוסית יהודית יותר מתל אביב. סאנה, כשהיא חשבה מה היא הולכת להגיד, היא דווקא אמרה שבתור אודיסאית, אני לא אודיסאית, אבל סאנה כן אודיסאית. מאוד קל, אודיסאית היא מאודסה. מאוד קל וטבעי לה להתחבר לשיגעון גדלות של דיזנגוף. של אותם חבר'ה קצת משוגעים, כמעט על הגג, עוד לא ילדת תל אביב, אז כמעט על הגג, שהחליטו לא פחות ולא יותר כאן תהיה עיר. והיום אנחנו מדברים כבר לא עם כמה חבר'ה שחשוב להם לשמר מורשת הקהילה שלנו, להיות ביחד, להיות כעם, מיוחדים ומאוחדים. העיר תל אביב כמו אף דבר אחר לא מוכיח
שאנחנו ביחד יכולים המון. לכן ביחד עם עיריית תל אביב וביחד איתכם, כי מי שעושה קהילה זה לא תומכים בה, זה לא שותפים, זה לא אף אחד אלא אנשים שבעצם קהילה. אני משאירה לנו, אני מאחלת לנו בשם קרן ג'נסיס עוד הרבה פעמים לחגוג שבועות עם פישקה, בבית פישקה, בתל אביב. חג שמח לחיים! חג שמח! ערב טוב לכולם ולכולן, חג שמח. תיקון ליל שבועות. תיקון ליל שבועות שאנחנו נמצאים בו הערב. יש הרבה אגדות ללמה עושים אותו. יש הרבה סיפורים שמספרים את ההיסטוריה של למה צריך ללמוד בשבועות כל הלילה ולהישאר ערים כל הלילה. אבל אחת האהובות עליי היא במעמד מתן תורה. הגיע משה רבנו, זה היה בבוקר, בעקבות החגיגות של שבועות לא התעוררו. אף אחד לא התעורר, כל הכהנים היו צריכים להסתובב ולהעיר את כולם. וזו הייתה פדיחה גדולה, וכדי לדאוג שהיא לא תקרה עוד פעם, החליטו שמאותה שנה והלאה לא ישנים בלילה לפני זה, כדי לא להגיע למצב שבו לא מתעוררים. עכשיו, אנחנו כולנו צעירים תל אביבים, ובעיניי זה דבר נורא תל אביבי, להישאר ער כל הלילה מהפחד שלא להתעורר בבוקר. בשביל דברים הרבה פחות חשובים ממתן תורה, אנחנו לא מתעוררים דברים בבוקר. ובנקודה הזו אני ברמה האישית תמיד מזדהה עם הערב הזה, ואני חושב שמה שעבר על תיקון שבועות, על תיקון ליל שבועות, בכלל בארץ אבל בתל אביב, הוא תהליך מדהים של חג שבבסיס שלו הוא חג מאוד דתי, והפך או קיבל פן מאוד אזרחי, מאוד חברתי, וחוגגים אותו ומקיימים אותו בהמון מוקדים בעיר. ואני חושב שזה איזושהי הצלחה של הרבה קבוצות שהן לאו דווקא דתיות, לאו דווקא עוסקות במהלך כל השנה בתורה, גם לקחת בעלות על יהדות ולהגיד שהיא של כולם בכל דרך, ואין קבוצה שיכולה לחגוג וקבוצה שלא יכולה לחגוג. ואני חושב שהעובדה שאנחנו נמצאים לא רק פה, בעוד הרבה מוקדים בעיר וקבוצות שלמות של חילונים חוגגים את תיקון ליל שבועות, זה הישג חברתי חשוב מאוד, ולכן אני מברך אתכם על זה שאתם נמצאים כאן וחוגגים אותו. ואני גם חייב לומר בנימה אישית שאני נפעם כל פעם בפעמים המעטות שיצא לי להגיע הנה ולכל האירועים שפישקה עושה, מכמה שזה אמיתי, מכמות האנשים שרואים בארגון הזה בית קהילתי אמיתי. זה דבר שהממסד עושה לפעמים, וזה דבר שיוזמה פרטית גורמת לה לפעמים, ובמובן הזה ובמקום הזה זאת יוזמה פרטית חברתית מדהימה, וזה שאתם מצליחים לקיים אותה ב-2013 ככה ולגדול ולהתעצם ולהיות כל כך הרבה אנשים ביחד, זה דבר שכאחד שעוסק בזה קצת זה מאוד לא מובן מאליו. אז כל הכבוד לכל מי שלוקח בזה חלק, גם מצד המארגנים, גם מצד הבאים. ואמרה הלן בצדק, אני התחייבתי לעשות ככל שאני יכול כדי שעיריית תל אביב יפו תקצה בית של קבע לפישקה. הייתי צריך להתחיל מזה, ואז לדבר על שבועות, ותיקון ליל שבועות. אני רואה, בסדר. אמרתי גם להלן וגם לריטה, זה דבר שהצלחתי לעשות כמה פעמים בעבר, אני אומר לכם ברמה החברית, תהיו סבלניים איתו. זה עניין של טיימינג לפעמים, של מבנה שהוא מתאים, של הזדמנות שנוצרת, אבל עוד לא... אני אזהר, בחודשים האחרונים הרבה פוליטיקאים אומרים כל מיני דברים ואז לא עומדים בהם, אז אני אזהר מאוד שאני אומר בכל זאת, ברוב הפעמים שהבטחתי לנסות ולעשות דבר מהסוג הזה זה קרה, ואני מאחל ומקווה שזה יקרה גם לכם, כי אין ספק שלפעילות הזו מגיע בית, ושהוא בהיקף אמיתי וגדול כזה שהוא מצריך גם בית, וכזה שלא צריכים לרוץ ולהתעסק כל היום בבירוקרטיות, שאפשר להתפנות ולעשות בו תוכן. אז תודה רבה שאירחתם אותי, חג שמח. אני מזמינה לבמה את להקת דולית, המון תודה לאסף זמיר ולענת פרנמן.
כמובן מקרן ג'ניסיס שבאו לחגוג איתנו, ואני רוצה רק להגיד תודה ענקית לחבר'ה של קבוצת מחוגים של פישקה שארגנו את הערב הזה. כל הכבוד, פשוט מדהים להיות פה איתכם. תודה.